היו מגדולי ישראל שהזהירו שכשהם נמצאים בבית ובאות הנחדות שלא ילכו עם עקבים. טק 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 טק, שומע עקבים של אישה, יכול לבוא לידי הרהור. סבא, אתם שומעים? סבא חושש מהנחדות קטנות, לא גדולות, קטנות. ויש מעשים של כל יום בבתים שנעשים מעשים שלא יעשו. אין אפוטרופוס לעריות, אמרו חכמים, לאף אחד. אז לכן אפילו גדולי ישראל היו נזהרים. אדם צריך לחטט בעצמו, לברר מאיפה נובעים המכשולות שלו, למה הוא נמשך לדברים מסוימים האסורים, למה הוא לא יכול להתגבר בדברים מסוימים. הוא צריך לבדוק את עצמו. אם אדם מפרק את עצמו למידותיו ובוחן אחת לאחת, מבין פה אני חלש, פה אני זה, פה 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 פה, הוא יכול לתקן את עצמו ולהיות מושלם. ממילא אחר כך אין לו בעיה לתקן כל שבר כלי שיעמוד מולו. הייתי בהרצאה במושב אליקים, אני ואשתי צרפתייה, וביקשנו מכבוד הרב ברכה לבן זכר. אשתי התעקשה, היא אמרה שאם היא כבר לוקחת על עצמה, בטח כבוד הרב יזכור את זה במושב אליקים, אם היא כבר לוקחת על עצמה אז היא רוצה תאומים, היא לא רוצה בן זכר, היא רוצה תאומים. את רוצה ילדים כבר? כן. מהר. זה לא מהר. בתשובה לאט. עושים תשובה, זה כבר טוב, מי מקבלו לעשות כלום? בסדר גמור. בקיצור, שעתיים אתה לומד רצוף. הרב, כדאי לו. אני אחרי שבועיים, הרב תברך את אשתי, אחרי שבועיים נפקדה. אז כדאי. אבל זה מסריק, כי הוא אמר לי לבוא לפה, הוא אמר, אם הוא שואל אותך, את יעשה את זה? אמרתי, נראה, לא בטוחה, מה שהוא אומר לי, יסתדר. זה הוא, הוא לא בטוח. את לקחת תימני, זה בעיה. איך אומרים בצרפתית? פוטי דה פוטי, לואזו פיסוני. אני צריך ללמוד משהו שלא ישעמם אותי, כאילו, כי... מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, חוץ מתהילים, משניים מקרא ואחת תרגום. חוץ מזה, מה שאתה רוצה. אז אני מבטיח להשתדל בעזרת השם. לא. זה נקרא דיל, דיל, סוגרים דיל. לא, לא, אבל קח תאומים, אם כבר קח תאומים. היא רוצה תאומים. בעזרת השם, אני אעשה את זה. וכבוד הרב בירך, יהיה רצון שיהיה לכם תאומים, וזה מוקלט באינטרנט. השם יזכה אתכם לתאומים. אמן. ופרנסה טובה. ובאמת זכינו לתאומים, וזה היה נס מטורף, הזוי. שכבוד הרב בירך.